וניר, מתייחס לשאלה הזאת של סמכות, לגבור את החניות וכו'. טוב, אני באמת התלבטתי האם זה שייך לדינא דמלכותא או לשיבת עובדי העיר. אני רק אעיר שקודם כל בדינא דמלכותא, יש את המחלוקת של הר"ן והרשב"א, השולחן ערוך והרמ"א הם פסקו את הרשב"א, את הרשב"ם, שאין בארץ ישראל דינא דמלכותא. גם אחד הסופר אמר שאפילו לשיטת הר"ן, דבר שהוא לתקנת בני המדינה, יש לו דינא דמלכותא. הרב עובדיה והרב אלישיב פסקו של מדינת ישראל, יש דינא דמלכותא. אז ככה שלא ברור לי אף פעם מאיפה בא, אבל לא משנה, זה דבר אחד. דבר שני, מצד שני, שיבת טובי העיר, אומר הרמ"א ש... מדינה גדול. אז אומר הרמ"א, השולחן ערוך והרמ"א מביאים שתי שיטות בראשונים מה זה שיבת טובי העיר. כן? האם יש להם סמכות גם להפקיע ממון מאדם פרטי וכולי, או שרק דברים כלליים? הרב קוק בבאר אליהו, ברשת על הגור הגלה שם, אז הוא אומר ששורש המחלוקת היא בראשונים כך, האם יש לשיבת טובי העיר מעמד של בית דין הגדול, שיש להם רשות לעשות להפקיע בית דין עשר, או שלא? למעשה גם השולחן ערוך וגם הרמ"א הם פוסקים שלשיבת טובי העיר יש מעמד של בית דין הגדול, הפקר בית דין הפקר. כן, אבל עלייה וקוץ בה, שהרמ"א כותב שמי יכולים להיות בשיבת טובי העיר, הרמ"א כותב איפשהו שרק מי שראוי להיות דיין, הוא יכול לשבת בשיבת טובי העיר. ולכן צריך לבדוק את מועצת העיר, וזה עוד בעיה. אגב, בעניין הזה יהיה פסק של רבי ישיב. שאלו את רב אלישיב לגבי עירייה, ויש פסק שלו, אני לא זוכר איפה, שהוא קבע שמי שנבחר לעיר, בן אדם ישר, אדם ישר, מידות ישרות וכולי, אפשר לקבל אותו כמו בית דין. לא נשאר. אוקיי. הלוואי, אחרת הוא הבין. אין מה לעשות. ההתלבטות שלי אבל היא כזאת. אני ראיתי שיש, אני פה יש לי את הצעירים של זה, יש חוק של הכנסת, כ"א באב תשע"א, חוק עזר מומלץ רמת רכב וחנייתו, וגם יש מנכ"ל, חוזר של מנכ"ל משרד הפנים. בקיצור, יש איזה צד שיש כבר תוואי של חוקי החנייה מטעם הכנסת. אז אמרתי, אם זה ככה, אז אולי באמת זה דינא דמלכותא, כי זה מגיע מאזור המלכות. מצד שני, הם כותבים, מצד שני, כן, אבל אתה יודע שמומלץ, שהיועץ המשפטי ממליץ לפטר מישהו, זה לא בדיוק המלצה, זה מילה מכובסת ל... אתה חייב לעשות ככה. כאילו, אתה לא יכול לחרוג מהמתווה הזה. רשות התמרור המקומית רשאית לקבוע אזורים שבהם הנהג יהיה רשאי לשלם אגרת חנייה על פי תעריף יומי או על פי תעריף שעתי. קביעת אזורים האלה תהיה בהתאם לצורכי התנועה וציבור הנהגים. זאת אומרת שהסמכות בכלל לעירייה לעשות דברים כאלה מגיעה מהכנסת. אז אמרתי, אוקיי, אם זה ככה, אז אולי זה באמת קשור לדינא דמלכותא. מצד שני, כאשר רואים, ויש לי פה חוק העזר של תל אביב יפו, עבודת רכב וחנייתו, ולעומתו חוק עזר לירושלים, זה יש שם שינויים. זאת אומרת שכן יש להם איזושהי אוטונומיה. אז לפי מה הולכים פה? כאילו, אני החלטתי לחשוב איך להגדיר דברים שבעצם הסמכות מגיעה באופן כללי מגוף א', אבל לגוף ב' יש אוטונומיה בתוך הסיפור הזה. מה? מוכס. אדם גובה מיסים. הסוגיית בעניין דרך הדין הזה, בדין. אוקיי, יש. מוכס הוא גובה מיסים מטעם המלך, שאם הוא עובד כדין, אז דין... כן, נכון. אבל שמה מגדירים לו בדיוק כמה מותר לו לקחת וכולי וכולי. פה יש להם אוטונומיה להחליט שהאזור הזה, רק התושבים של הרחוב הזה יכולים משעה כך וכך. במוצאי שבת האחרון, כן, זה כנראה זה לבוד הפאנל, אני חושב שברוך הוא דאג לי, שהלכתי לבקר את ההורים שלי בתל אביב במוצאי שבת, בעשרה לחצות עבר פקח ושם לי דוח על ה... עשרה לחצות הם עובדים, בלילה הפקח שם לי דוח, כי חניתי במקום שבשעה כזאת כנראה מותר רק לתושבי הרחוב. בכל אופן, העירייה יכולה להחליט מה לעשות עם הדבר הזה. אז מילה שלי יש לי או התלבטות. אני לא רוצה להאריך, אבל אפשר גם להביא כיוון שלישי,
כיוון שלישי, ובעצם פה אני מתחבר למה שאתה הזכרת, שיש משהו שנקרא הסכמת בני העיר. נתן איזה דוגמה. אנחנו יודעים, המשנה בבבא קמא פרק שלישי מספרת שהיו שאם אחד רץ ואחד הולך, וברשות הרבים הם פוגעים אחד בשני, אז זה שרץ חייב. כן? ואם, אבל אם זה בערב שבת, אז מה כתוב? ביום שישי הוא רץ, אז כתוב שהוא פטור. למה? שלזה רשות. יש לו רשות. מי נתן לו רשות? איפה שם משיבת עובר על הדבר הזה? או למשל, צידי רשות הרבים. גם צידי רשות הרבים שייכים לרשות הרבים. אבל יש עניין של סמטה. מה זה סמטה? שיש איזו הסכמה שבסמטה, איפה שלא מפריע לתנועה, אתה יכול לחנות עם לחנות ולעשות קניין. מגנים לך שם ארבע אמות כדי שתוכל לעשות קניינים. איפה זה בדיוק נמצא? אולי אפשר לומר שיש איזה משהו שנקרא הסכמה מצד בני העיר, לא מצד בני העיר, אלא מצד הציבור, וזה שייך לכולם, וזה שייך לרבים. אז הרבים יכולים להחליט על כללים מסוימים, כדי שכולנו נוכל לחיות ביחד. הפך,